שלום לכולם, שמי יניר מלך, אני אביה של נטע, שאותה ואת חבריה ליוויתי יחד עם הורים נוספים במסע לפולין. מנכ"ל התיכון, אילן, רכזת השכבה, דנה, שושי, צוות המורים, הנהלת בית הספר, וחשוב מכל, אתם תלמידים יקרים. ראשית, אני רוצה להודות בשם כל ההורים המלווים על ההזדמנות להצטרף אליכם למסע לפולין ולחוות עמכם את אחד הרגעים המרגשים החשובים בחייכם, שאני בטוח שנחרטו עמוק עמוק בלבכם. המסע לתקופה הקשה ביותר בהיסטוריה של עמנו, העם היהודי. כצבר שנולד בישראל, בן לשני הורים שחוו על גופם את תקופת השואה, אב ברומניה ואם בלוב, שמעתי על השואה, קראתי על השואה, למדתי על השואה, ביקרתי במוזיאונים בארץ ובעולם, אך הרגע שבו דרכה כף רגלי על אדמת פולין היה שונה והפך את הכל למציאותי יותר, למוחשי יותר, למפחיד יותר ולמרבה האירוניה לחי יותר. ורשה, פלשוב, מיידנק, אושוויץ, בירקנאו, פתאום היה אפשר לגעת בכל השמות. והתובנה כי לא משנה כמה נלמד על הנושא, חובה על כל יהודי בעולם להגיע למקומות האלה ולדרוך על האדמה המקוללת שעליה נרצחו במיתות שונות 6 מיליון מבני עמנו ולצעוק בקול רם, ניצחנו. הגעתי לפולין כיהודי, כהורה, כאבא, אך גם כתלמיד. ופה המקום לומר תודה למדריכים הנפלאים שבסבלנות וברגישות הובילו את המסע, שיתפו אותנו בידע העצום שלהם אודות האירועים, האנשים והמקומות, והפכו את המסע לשיעור היסטוריה מרתק, מעניין ומרגש כאחד. תלמידים יקרים, נפגשנו מותכם בקטעים שונים לאורך ההכנה למסע. צפיתי בכם מהצד, נערים ונערות, לרגע העלייה לאוטובוסים בבית הספר, וראיתי אתכם משתנים עד במהלך המסע, כאשר התובנה וההבנה של מה זאת אומרת להיות יהודים על כל המשמעות שבכך, חודרת לתוך לבכם והופכת אתכם לבוגרים יותר, אחראים יותר ומבינים יותר. זה לא משהו שקורה באחת, זה לא איזה סוג של קו פיזי שניתן לראות אותו בעין, אבל חדש